מה שאני עושה, אני מורחת שכבה אחת של לק ג'ל, כמובן שזה בעל בייס, ואז אני לוקחת צבע ג'ל לבן, כי הוא ממש לבן, אתן לא יודעת כמה מצלמה רואה, זה טיפקס שחבל על הזמן, טיפקס כפול 2, הוא גם סמיך, כמובן שאפשר לעשות את הדוגמה הזאת ואת הקישוט הזה עם לק ג'ל, אבל אני אוהבת לעשות את זה עם הסמיכות של הצבע ג'ל, וזה לבן לבן. עכשיו, כמו שאתן רואות, זה כל כך יפה שזה מדויק. אז אני משתדלת בסי ממש לדייק ולעשות ככה חצי עיגול יפה, אבל בגלל הקישוט הזה אני יכולה לתקן את מה שאני לא מצליחה לעשות. אז אם אתם נתקלות בקשיים, אז בעזרת המכחול. עכשיו, מה שאני עושה, אני לוקחת אלכוהול, אני קצת שמה פה בג'ל שחור או לק ג'ל, מה שאתן רוצות, ואיפה שלא הצלחתי להגיע בסי, אני עושה את זה בעזרת המכחול. ואז מה שאני עוצרת זה פסים דקיקים של שיש. כמה שיותר דק, יותר יפה. אני ממש משחקת עם זה. הנה, תראו פה למשל, אני פחות אוהבת. אז אני נכנסת עם הפס השחור. הכל הולך, הכל יפה. ופה אני רוצה לתת לו קצת שעינזל, אז אני שמה עוד אלכוהול.